בארבע דקות הקרובות אני אחשוף אותך לקמפיין שהכניס למורה נהיגה 60,800 ש"ח. כן, 60,800 ש"ח אל מול 6,663 ש"ח השקעה בפרסום. פי 10 על הכסף. אני הולך לחשוף את האסטרטגיית שיווק, את הקופי, את המודעה, את תהליך המכירה, הכל. בואו נתחיל. ארז הוא מורה נהיגה, ומה שהוא עושה כשמו הוא מלמד אותך נהיגה ומלווה אותך על הוצאת הרישיון. אחרי אפיון הבנתי שבשביל למשוך לו נתח קהל גדול דרך האינסטגרם, הכאב הכי גדול שלהם הוא בני נוער ובנות נוער שנכשלים תיאוריה פעם אחרי פעם. וזה מתסכל אותם כי הם רואים כבר את כל החברים שלהם עם רישיון. אז מה שעשיתי עם המורה נהיגה היה לבנות תוכנית שבה הוא משלב לימוד תיאוריה ושיעור ראשון נהיגה במתנה. אבל שימו לב, לימוד תיאוריה שהוא פרקטי. מה זה אומר? שהתלמיד מגיע למשרד של ארז ל-45 דקות לימוד תיאוריה, ואז יוצא איתו לשיעור נהיגה ראשון שלא ל-45 דקות, וליישם פרקטית התיאוריה שלמד. יש לזה 3 סיבות ו3 תועלות מרכזיות. אחת היא בעצם שנתנו פתרון לבעיה מאוד חזקה, שזה גם מה שמבדל אותנו. כי אף אחד לא עושה תיאוריה באופן פרקטי. גם אם כן, לא בטוח שהוא הציג את זה כמו שהצגנו. אני כבר אסוף לכם את המודעה. שנייה היא שהשיעור נהיגה הראשון הוא במתנה, וככה אין סיכון מצד התלמיד בניסיון הזה. עם הכאב החזק שיש לו, והתסכול הכל כך גדול, שכל החברים שלו מצליחים לעבור תיאוריה והוא לא. השלישי הוא בעצם השילוב של שני הסיבות הראשונות, שמובילות אותנו לביסוס אמון חזק מאוד עם הלקוח שהגיע, כי הוא חווה עם ארז 45 דקות במשרד ועוד 45 דקות בשיעור נהיגה. 90 דקות של מערכת יחסים שנבנתה, עוד לפני שבכלל דובר על סגירת עסקה. לכולנו ברור שהסיכוי שאותו תלמיד לא יסגור עם המורה נהיגה הוא מאוד מאוד נמוך, כי הוא פיתח איתו מערכת יחסים דקות, 90 דקות. מה שגרם מהתוצאות שקיבלנו להיות מטורפות. אז דיברנו על הקהל, דיברנו על המוצר ותוכנית הפעולה, עכשיו בואו נעבור על המודעה. אז כמו שאתם רואים, זה הגרפיקה שבחרנו להשתמש בה, אני כבר אסביר על המסרים והכל. בחרנו להשתמש בתמונה שמראה אותו ואת הרכב של איתו הוא מלמד נהיגה, כדי ליצור חיבור ראשוני ובעיקר ליצור תיאום ציפיות, כי עדיין בכל זאת יש מורים שמלמדים על טסלה. עכשיו בואו נעבור לדבר על המסרים עצמם. מתקשים בתיאוריה, קריאה לקהל. זה עוצר אתכם מלהוציא את רישיון הנהיגה, נגיעה קטנה בכאב. יש לי שיטה שתעזור לכם. חידוד המסר שיש לנו כאן משהו שלא ראו בשוק בכלל. סיימנו עם הגרפיקה, בואו נעבור לדבר על הקופי. זה הקופי של המודעה. איזה באסה זה לחכות לגשת לטסט כשאתם בכלל לא תקועים ולא לעבור את 4 טעויות בתיאוריה. כאן בעצם ציינו את החיסרון בלהיות תקוע, וחיזקנו את הכאב בכך שציינו את כמות הטעויות שצריך כדי לעבור את התיאוריה. כל החברים והחברות סיימו את התיאוריה בפעם הראשונה ואתם עוד תקועים בזה. כאן זה די ברור, אם אתם צפיתם בשאר הקייס סטאדי שלי אתם אמורים כבר להבין את זה. ולמי שלא צפה אני ממליץ אחרי זה ללכת לראות, יש שם המון ערך. בכל מקרה מה שעשינו כאן זה ציור תמונת המצב הנוכחית בראש של הלקוח, מצד הכאב, והשקפת מצב הנוכחי בראש שלו מצד התלמיד שתקוע. כשאתם יודעים שברגע שיש לכם את התיאוריה, כל מה שנשאר הוא לגשת לטסט ראשון ולעבור. כאן מתוך הבנה של הקהל, הבנו שהם כל כך בטוחים שהם יעברו טסט ראשון, כל מה שהם צריכים זה רק פאקינג לסיים את התיאוריה. חיזקנו אצלהם את הצורך במוצר בעצם. ואפילו להשאיר רק לאלו שמתעכבים בלעבור טסט בכלל, אז זה לא חייב להישאר ככה, יש אופציה אחרת. תושבי קריית שמונה גליל עליון והסביבה, כאן דייקנו את הקריאה לקהל לפי המיקום שבו ארז עובד. המון תלמידים הגיעו אליי עם הקושי בלעבור את התיאוריה. 45 דקות איתי, 1 על 1, ויציאה לשילוב מעסיק, שיטה שפיתחתי, והכל יראה לכם אחרת לגמרי, בהבטחה, למידע נוסף, השאירו פרטים עכשיו. ופה כבר הרשינו לעצמנו להרשים את הלקוח, כך שסיפרנו על כמות התלמידים שעברו, ופשוט הצגנו את המוצר באותנטיות, והזכרנו את זה שיש לנו שיטה. עכשיו, כשלקוח בא להשאיר פרטים מעבר לשם, מייל, טלפון שהוא ממלא, אנחנו מבקשים עוד 2 שאלות צינון. מאיפה אתה בארץ? האם למדת או למדת נהיגה? גם לזה יש 3 סיבות מרכזיות ו3 תועלות מרכזיות. 1 הברורה, נותן לארז מידע על מי רלוונטי ומי לא. לקוח שגר רחוק מדי, אז ארז יודע מראש לא להתקשר ולבזבז זמן. 2, לקבל טיזר קטן, האם הוא לומד נהיגה, ובכך אנחנו מבינים שפגענו והוא תקוע לתיאוריה. אבל 3 ויותר חשוב, ברגע שאנחנו מוסיפים שאלות צינון, אנחנו מקשים על הלקוח בהשארת הפרטים. מה שאומר שהלידים שלא באמת רציניים ולא רוצים את המוצר, לא ישאירו פרטים, כי זה דורש מאמץ. ככל שאנחנו מכריחים את הלקוח לעבור כמה וכמה שיותר שלבים, אנחנו בעצם מסננים את מי שלא רלוונטי ומשאירים את הרלוונטיים. בעיקר שומרים על מי שבאמת רציני. כי מי שבאמת רוצה, יהיה מוכן למלא 2 או 3 שאלות. אז זה כבר משהו שאתם יכולים לעשות אם קיבלתם הרבה לידים לא רציניים. פשוט תוסיפו שאלות צינון לטופס שלכם. ובסוף הטופס הוספנו עמוד אימות נוסף לכל הפרטים שהלקוח מילא. בעצם השם, טלפון, אימייל, מקום מגורים, האם אתה לומד נהיגה, כל השאלות האלה הוספנו עמוד אימות. כדי להקשיח על הלקוח יותר ושהלידים יהיו יותר רציניים ומדויקים. התוצאות היו 90 לידים בעלות של 37 עד 61 ש"ח. התקציב הפרסומי שיצא הוא 6,663 ש"ח אל מול ההכנסה של 68,800 ש"ח השקעה מהשיווק. זו התוצאה של משפך שיווקי מדויק שיצאתי ללקוח שלי. חברים, זה לא מזל, זה שיטה מדויקת. אני אשמח להראות איתכם לזום קצר של 20 דקות כדי להראות לכם בעיניים מה המהלך שיווקי והקמפיין השיווקי הבא שתוכלו לעשות לעסק שלכם. אם זה מעניין אותך, תלחץ על הכפתור כאן למטה.